והדובר הבא שלנו הוא הרב שבתאי רפפורט מהמכון הגבוה לתורה באוניברסיטת בר אילן. הרב רפפורט ידבר איתנו על האתגרים העתידיים שההלכה תצטרך להתמודד איתם בהקשר של הדפסת איברים. הרב רפפורט, בבקשה. שלום. לשיחה שלי היום קראתי, כפי שאתם רואים במצגת, יצירה, הנדסה, מידע והשגחה. אנחנו יודעים שהיצורים בעולם נוצרים החל מבריאת העולם ובשרשרת של פריה ורבייה. והשאלה שעומדת לדיון היא מה מהותם ומה ההתייחסות ההלכתית ליצורים שנוצרו לא בצורת היצירה הרגילה. יש שתי דרכים להתייחס לשאלה הזאת, שבוודאי ידברו עליה במסגרת הדיון על איברים מודפסים. הגישה הפשוטה היא, האם אני מתייחס דבר כפי שהוא נראה, או נראה ומתפקד, אם זה נראה כמו בשר ומתפקד כמו בשר, זה בשר. והדרך השנייה, אני שואל את עצמי מהיכן אתה בא. אפשר לומר שהשאלה הזאת היא שאלה, מה שעומד בדבריו של עקביה בן מהללל בפרקי אבות, האם אני מסתכל על מאין באת, או לאן אתה הולך. אבל ישנה שאלה עמוקה יותר, שהיא הרבה מעבר לשאלת הבשר המלאכותי ואיברים מודפסים, והיא שאלה בסיסית ביסוד דברים הלכתיים שעד עכשיו היו מובנים מעליהם. למשל, שאלת האבהות. עכשיו, אני אדבר על אבהות אצל בני אדם, אצל בעלי חיים זה יותר רחב. אצל בעלי חיים, החזיר או הכבש הוא בן של כבשה או של חזירה. אצל בני אדם, הבן של כהן, אצל עם ישראל, הבן של כהן הוא כהן, הבן של יהודיה הוא יהודי, ואני רוצה לדבר על קשר האבהות. כדי לדבר על קשר האבהות, אנחנו נעשה סקירה מהירה של הלכות ודיונים ידועים מאוד. השיקופית שלפניכם היא הפסוק בספר ויקרא בפרשת קדושים, את חוקותיי תשמרו, בהמתך לא תרביע כלאיים, שדך לא תזרע כלאיים. זה חלק הפסוק הנחוץ לענייננו. השאלה מה זה קשור לעת חוקותיי תשמורו, מדוע איסור כלאיים נפתח בעת חוקותיי תשמורו. הרמב"ן מציע פירוש מקורי, מחברנו מוסיף בטעם הכלאיים, מישהו הוסיף בנימוק של כלאיים את הדבר הבא, שהחוקות של הבריאה והיצירה, הקדוש ברוך הוא חקק. זאת אומרת, לא מדובר פה על חוקות התורה בנפרד מהמציאות, אלא את חוקות המציאות הביולוגית, הפיזיולוגית, הפריה והרבייה, חקק הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, וכאשר אנחנו מרביעים כלאיים, אנחנו מרביעים בהמה בבהמה, או צמח בצמח, מרכיבים צמח בצמח, אנחנו משנים את אותם חוקות שהקדוש ברוך הוא חקק בתוך העולם. לפי זה התערבות גנטית ושימושים מניפולציות גנטיות צריכות להיות אסורות. מותר ללכת רק כדרך הטבע, ואסור ללכת שלא כדרך הטבע. במקרה הטוב ביותר אפשר לעשות מה שנקרא בחירה טבעית. זאת אומרת, לא סלקציה שאני עושה אותה בהנדסה גנטית, אלא לבחור ולהחליף בתוך אותו המין כדי להשביח את החיות או את הבהמות לצורך של האדם. אבל לא להתערב באופן חיצוני בגנטיקה שישנה בטבע. עם כל זה, בחזון איש ישנה גישה הפוכה. אפשר לראות במצגת שיקופית מן החזון איש בהלכות כלאיים סימן ב', שהוא כותב שם
הזרעה מלאכותית בבעלי חיים מותרת, היא לא נאסרה, אבל קרוס פוליניישן, האבקה מצמח אחד לצמח שני, היא אסורה גם כשהיא מלאכותית. זאת אומרת, הזרעה, הרכבה של בהמות שמתרבות על ידי זיווג, אסור רק כאשר הן מזדווגות, כאשר מזווגים אותם אחת על השנייה, אבל כאשר מזריקים זרע מבהמה אחת לבהמה אחרת זה מותר. מה שאסור זה האבקה מצמח אחד לצמח אחר, נניח מאפרסק לשזיף, לדוגמה. הרעיון הזה של החזון איש הוא מעניין, ואם נעמיק בדבריו, נראה שכוונתו שאם אני משתמש במנגנון של הקדוש ברוך הוא, אז אסור לי לעשות מניפולציות. אני צריך ללכת בדרך הטבע. כלומר, את חוקותיי תשמורו, שאמר הרמב"ן, פירושו במנגנוני הרבייה שעשה הקדוש ברוך הוא. אבל אם אני משתמש במנגנון רבייה אחר, הזרעה מלאכותית, זה מותר. אבל האבקה היא מנגנון הרבייה שהקדוש ברוך הוא יצר, וזה לא משנה אם הצמח משתמש בדבורים, ברוח, או שאדם משתמש במכחול, זה אותו מנגנון. ולכן אסור להשתמש במנגנון של האבקה מלאכותית כדי לייצר צמח חדש. אם כן, אז הזרעה מלאכותית בעצם, כמו שאמרתי, איננה נחשבת כלאיים, איננה נחשבת מעשה של איסור כלאיים. עכשיו השאלה היא לגבי הזהות. מה הזהות של היצור שנוצר בהזרעה מלאכותית? אז אנחנו נדבר כרגע על נעבור מעולם החי לעולם האנושי. בעקבות דברי הבח ביורה דעה סימן קצ"ה, שאתם רואים במצגת, בשם רבינו פרץ, מגדולי הראשונים, מגדולי הפוסקים שבאשכנז, אז הוא כותב, אישה שתתעבר מזרע של אדם אחר, אין כאן ביאת איסור, והוולד כשר, אבל יש כאן בעיה של יוחסין. כלומר, מה שכתוב ברבנו פרץ, שהאבא הוא בעל הזרע, אבל אין כאן איסור ביאה, מכיוון שאין כאן ביאה ממש. זאת אומרת, בעצם בהפריה מלאכותית, בהזרעה מלאכותית של בני אדם, אין ביאת איסור, אבל הזהות היא הזהות של תורם הזרע. על הדבר הזה דיברו הרבה מאוד בזמננו, בעיקר בשלהי שנות ה-60, בתחילת שנות ה-70, כשרב מוישה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, התיר לאישה שאיננה יכולה להרות בגלל שבעלה עקר, לקבל תרומת זרע מגבר אחר. ואז הוא אמר שאין כאן ביאת איסור, אבל יש כאן אבא שהוא אביו של הבן שנולד מהאימא, ועלולה להיות בעיה של עריות, שאח יישא את אחותו עם תרומת הזרע של אותו תורם נפוצה, ויש כל מיני אחים ואחיות מן האב שלא מכירים אחד את השני, ולכן טוב שהתורם יהיה גוי, ועל פי ההלכה כשאבא הוא גוי, האבהות שלו היא לא נכנסת אל החשבון ההלכתי. אז קורה פה דבר מעניין. אני אומר שמצד אחד, היות וההזדווגות לא הייתה טבעית, אין כאן איסור ביאה מצד אחד, אז זה מלאכותי, דומה לרעיון שאמרנו בחזון איש, אבל מצד שני, הקשר הזהותי בין אבא לבן ממשיך. שאלה עכשיו. השאלה היא, מה יקרה אם אנחנו נלך צעד אחד קדימה, נסרוק את הזרע של האב, או את הגנום של האב, שאלה אם זה משנה, ונשמור את זה במחשב, ואחר כך, שנים אחר כך, נוכל לקודד את הגנום של האב, או את החומר הגנטי בזרע של האב, שוב לתוך תא זרע, ולהפרות בזה ביצית. האם הילד שנולד הוא בן של מי שהחומר הגנטי הוא שלו? אני אסביר מה הנקודה.
הנקודה היא שהמחשבה שעמדה, כך הבינו הפוסקים, מאחורי דברי רבנו פרץ, בשילוב עם מה שאנחנו יודעים מן הגנטיקה, הוא שמה שהאבא תורם לילד הוא רק החומר הגנטי. כלומר, הזרע הוא בעצם מטען של חומר גנטי, ולכן זה לא משנה אם זה בהזרעה מלאכותית או ביחסי אישות רגילים, הבן הוא בן של האבא. כלומר, גם ביחסי אישות רגילים, האבא לא תורם יותר מאשר את החומר הגנטי. ולכן, כאשר החומר הגנטי מגיע בהזרעה מלאכותית, זה אותו דבר, האבא נשאר אבא. זה עד כדי כך שרב שלמה בן אורבך טען שממזרות היא יצירת חומר גנטי אסור. זאת אומרת, כאשר אשת איש תקבל תרומת זרע, או אח יקבל תרומת זרע מאחותו, אז תהיה בעיה, כי יש פה מין גנטיקה בלתי אפשרית, ואז יש ממזרות. רב מוישה פיינשטיין אמר, לא, אין כאן ממזרות, כי ממזרות תלויה בביאת איסור. אבל כשאין ביאת איסור, אין ממזרות. כמו שבאשת איש אין ביאת איסור, גם בעריות, גם באח שנושא את אחותו אין ביאת איסור, וגם ממזר שתרם זרע לבת ישראל, הבן מיוחס אחריו, אבל הוא לא ממזר, אין לו מום של, אין עליו את פסול היוחסין של ממזרות. אבל ההתייחסות הייתה לזרע כאל מטען של חומר גנטי, זה מה שהיה ידוע אז, והאבא הוא תורם החומר הגנטי. ועכשיו אני חוזר לשאלה שלי, מה יקרה כאשר אני שומר את המידע הגנטי במחשב, ומקודד אותו כעבור זמן לתוך תא זרע. הדבר הזה יכול להיות דבר מעניין, אנחנו נייצר צאצא לדוד המלך עליו השלום, אם נמצא את עצמותיו הקדושות, נוכל לקחת משם חומר תורשתי, ולקודד אותו, ולהכניס אותו בתוך תא זרע, והשאלה אם ייוולד בן לדוד המלך. זה יכול להיות בכל צורה שהיא. השאלה, האם אני יכול לומר שאבהות, יש מושג של אבהות שהיא רק אינפורמציה, זאת אומרת שהיא מידע שמקודד בחומר גנטי, אבל אם זה רק מידע, אז המידע הזה יכול לבוא בצורות שונות, ואז עדיין הקשר, הרצף נשאר. זה בעצם, באותו אופן אנחנו נאמר, שכאשר אני מייצר בשר מתאי גזע, ובעצם יש פה מידע של בשר של בהימה או בשר של חזיר, מאחר שהמידע הוא אותו מידע, אז יש כאן בעצם בשר של חזיר או בשר של בהימה מסוימת, שהוא בשר ממש. הנקודה שאמר החזון איש, הייתה שבאופן מלאכותי, אז מה שקורה זה לא איסור ביאה, זה לא איסור ארבעת כלאיים, אבל הזהות, השייכות עדיין נשארת. כלומר, זה לא שיצור שנוצר באמצעי רבייה חדש הוא מטוס, הוא משהו מכני, הוא יצור ביולוגי עם זהות ביולוגית, או כמו שראינו ברבנו פרץ, עם קשר עם אבא, כאשר מדובר על בן אדם, ואין שום סיבה שזה לא יהיה גם בבעלי חיים, ואם כן, אז כל פעם שהמידע נמצא ועבר, זה יהיה בן, ואז תהיה שאלה כמה אחוזים מן המידע צריך לעבור כדי שיהיה בן. ואם כן, לפי זה, אז האיברים הם בעצם, אמנם אין להם קשר של יצירה, הם לא באו מגוף של בעל חיים, אבל הם נוצרו, המידע שיצר אותם הוא מידע שנלקח מבעל החיים, נכנס לביצית של בעל חיים, נוצר תא גזע, תא גזע יוצר את הבשר שאנחנו רוצים, תאי הגזע יוצרים את הבשר שאנחנו רוצים, וטעמו של הבשר וטיבו של הבשר, או העבר, או כל דבר שאנחנו עושים, המידע שבו הוא המידע שהיה טמון בבעל החיים, או נותן החומר הגנטי שממנו נוצר העבר. אז אם אנחנו אומרים, המידע זה הכל, ולא חשוב איך הוא מקודד, אם כן, כשיש מידע, זה הזהות. אז המידע הוא פשוט
מכתיב את הזהות. אבל יש גם גישה אחרת, שתסביר את שיטתו של רב מוישה פיינשטיין, שאין כאן ממזרות ואין כאן איסור, למרות שיש זהות של אבהות, אבל רק בזרע ממש, זרע אמיתי שבא מגופו של האבא, ולא בצורת מידע שנוצרה באופן אחר, ביולוגית או על ידי מחשב. כאשר חקרו את התהליך המדהים של הרבייה, ואני אראה עכשיו סרט שמראה את רגע הרבייה. Inside the egg, the tightly packed male genetic material spreads out. A new membrane forms around the genetic material, creating the male pronucleus. Inside, the genetic material reforms into 23 chromosomes. The female genetic material, awakened by the fusion of the sperm with the egg, finishes dividing, resulting in the female pronucleus, which also contains 23 chromosomes. As the male and female pronuclei form, spiderweb-like threads, called microtubules, pull them toward each other. The two sets of chromosomes join together, completing the process of fertilization. At this moment, a unique genetic code arises, instantly determining gender, hair color, eye color, and hundreds of other characteristics. This new single cell, the zygote, is the beginning of a new human being. כאשר אנחנו מתבוננים בסרט, ואני מודה לבני יצחק שלום רפפורט, שהוא דוקטורנט לביולוגיה מולקולרית, שאסף עבורי את המידע, אנחנו רואים שישנם גורמים מסובכים שהם מכתיבים את האופן של יצירת הפרינוקלאוס, את החלק של הזכר בתוך התא שיוצר את הוולד החדש, בתוך הזיגות, שהוא בעצם הביצית המופרית, כאשר יש שם תא אחד של 46 קרומוזומים, תא שלם שממנו יתפתח בן אדם, כן, כאשר מתפתח בן אדם, אם מדובר על 46 קרומוזומים, אז יש המון גורמים שיכולים להשפיע. חלקם הם גורמים חלבונים, שכבות של אינפורמציה, שכבות על שכבות של אינפורמציה שנמצאות בתא הזרע. אתם יכולים לראות את השיקופית הזאת, שהיא מלפני כשנה וחצי, שמדברת על חלבונים שנמצאים בתא הזרע מחוץ לחומר הגנטי, שיכתיבו הרבה דברים לגבי עתידו, צורתו ועניינו של הוולד. עכשיו, נכון שזה גם כן מידע שמקודד, גנטי, אמרנו זה ה-DNA, אפיגנטי, וכל מיני גורמי שליטה ורגולציה אחרים שנמצאים בחלבונים שנמצאים בזרע. אבל כמעט ואין ספק שיש גם שינויים מקריים בהיווצרות הזאת של הפרינוקליוס, מה שנכנס כשהממברנה עוטפת את החומר הגנטי מן התא ולוקחת אותו, ועכשיו נוצר שינוי עצום כאשר זה מתאחד עם הפרינוקליוס של הנקבה ונוצר כאן תא זרע, אז יש כל מיני חומרים אחרים, כמו מיטוקונדריה וכן הלאה, שיכולה לעבור, יכולה לא לעבור, שאמורה לא לעבור לפחות מן הזכר אל התא שלהם, מיטוקונדריה באה מן האמא בדרך כלל, אבל כל מיני דברים שיכולים לקרות שהם תלויים בעצם בכל מיני נסיבות חיצוניות, נסיבות של מזון, נסיבות של מצב בריאותי, נסיבות אולי של טמפרטורה וכן הלאה, וגם מקרים ממש. אם אנחנו אומרים שיש ביצירת הוולד שנעשית מזרע של גבר, לביצית ממש ביחסי אישות שלמים, אז יש צורה אחת של היווצרות עם כל המקרים שיכולים לקרות. לכל המסגרת הזאת קרא הקדוש ברוך הוא
והיו לבשר אחד, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו, והיו לבשר אחד, ועל זה נאמרו הלכות איסורי ביאה, ודבק באשתו ולא באשת חברו, ומזה מתחילים, וגם דיני העריות שנאמרו לאדם הראשון. זאת הפרייה ורבייה היסודית, שהיא עליה נאמרו ההלכות. כשאנחנו עושים הזרעה מלאכותית, על זה לא נאמרו ההלכות, אבל עדיין הזהות נשארת, אמנם זה יכול להתנהג אחרת ויהיו מקרים אחרים מאשר ביחסי אישות רגילים, כאשר נזריק זרע למעי אישה, לרחם של האישה, או כאשר נעשה הפריית מבחנה, מן הסתם הדברים המקריים או כל הדברים שתלויים בסביבה יהיו קצת אחרים, אבל עדיין מאחר שמדובר בזרע ממש שבא מגופו של האבא, אני אומר שזה שומר על הזהות של האבא. אבל כמו שאומרים, עד כאן, פה זה נפסק. כאשר אני לוקח מידע, ואני שואב את המידע מתא הזרע, בוא נניח שנצליח לקחת את כל שכבות המידע שמתוארות פה בחלבונים, לא רק המידע הגנטי והאפיגנטי, אלא את כל המידע והשלטון, אבל המקרים יהיו מקרים אחרים. יהיה עניין רנדומלי, גם כאשר נעשה את זה באמצעות מחשב, אבל הם יהיו דברים אחרים לגמרי. הם לא יהיו אותם הדברים שקורים בסביבה של תא זרע טבעי. ואז אפשר לומר, פה עובר הגבול. כאשר זה עדיין הבשר מבשרו של הבעל ובשר מבשרה של האישה, עדיין הם בשר אחד במובן מסוים. לא במובן של הלכות איסורי ביאה, אבל במובן של הזהות. אבל כאשר מדובר על מידע שהוא עירום מן הבשר, ואנחנו מקודדים אותו מחדש בתוך הבשר, נשבר קשר הזהות. אם נאמר את זה, שלא הכל מידע, ולא הכל הנדסה, אלא יש פה יצירה והשגחה של הקדוש ברוך הוא, והיצירה והשגחה היא מה שהקדוש ברוך הוא עושה, לא במה שהאדם עושה, אז נגיע למסקנה שכל פעם שנעשה ההעתק שלא בדרך של בשר ודם, אז קשר הזהות לא ממשיך. הקשר בין האבא לבן לא ממשיך. הקשר בין המקור לבין התוצאה נקטע. אבל אז תהיה כמובן שאלה, מהו הגבול? מה קורה אם אני משתמש בחומר ביולוגי לאורך כל הדרך, כמו שמייצרים תאי גזע מתוך תא מסוים, שמכניסים לביצית ומקבלים תא גזע. זה דבר שצריך להתלבט בו וצריך לחשוב עליו. כל הטכנולוגיה החדשה וכל התפיסה החדשה במה שקורה בזמן הרבייה מבחינה של ביולוגיה מולקולרית, משאיר הרבה מקום להתלבט ולחשוב. תודה רבה. תודה רבה לרב שבתאי רפפורט. הרב רפפורט, זה טוב שיש כתובת שאפשר לפנות אליה על כל דבר. לרב רפפורט תמיד יש דברים מיוחדים וקוראים בכל עניין, בכל תחום, בוודאי בתחומים של תורה ומדע, והדברים האלה עכשיו שהרב דיבר עליהם, וכל הדברים של הנדסת רקמות מובילים אותנו להמון מחשבה לגבי טומאה וטהרה באיברים האלה, שאלות שקשורות לגבי כהנים במקדש, בעלי מומים שפתאום אולי כבר לא יהיו בעלי מומים, שאלות בענייני נזיקין. בסוף הדברים שלנו בסיכום אני אתייחס לכך בקצרה, אז תודה רבה ושתמשיך לחבר תורה, מדע, להגדיל תורה ולהאדירה.